Mesdames, Messieurs les ministres, Monsieur et Madame l'ambassadeur, les ambassadeurs, chers amis, c'est évidemment toujours avec beaucoup de plaisir lors de mes déplacements à l'étranger de rencontrer des acteurs de la nouvelle économie. שלום, גברתי השרה, כבוד השגריר, גבירותיי ורבותיי, שגרירים ושגרירות, אם כן תודה רבה ידידים יקרים על קבלת הפנים כאן. כאשר אני מבקר מחוץ לצרפת אני תמיד מאוד מאוד שמח לפגוש את השחקנים של הכלכלה החדשה. C'est vrai que le monde est en train de changer totalement et ici à Tel Aviv nous le voyons bien sûr très concrètement. נכון, העולם הולך ומשתנה וכאן בתל אביב אנחנו רואים את זה ממש הלכה למעשה. Nous sommes au cœur de cette start-up nation qui rivalise par la densité de son écosystème avec la Silicon Valley. ואנחנו כאן בסטארט-אפ ניישן ואנחנו רואים פה באמת תחרות לא תמיד הוגנת עם הסיליקון ואלי. Et la comparaison est pleinement justifiée. Il y a ici, comme aux États-Unis d'ailleurs, une approche spécifique. Quand on lance son entreprise, quand on lance sa start-up, on vise tout de suite directement le marché mondial. ובאמת ההשוואה היא לא בכדי, כי נכון כאן, כמו בארצות הברית, יש גישה מאוד ספציפית. כאשר אתה פותח כאן סטארט-אפ, אתה מיד מכוון מאוד גבוה לשוק העולמי, מיד. L'Américain le fait par habitude, parce qu'il a le poids de la langue anglaise, parce qu'il y a un immense marché naturel qui l'invite à immédiatement penser large. אז האמריקאי עושה את זה באופן טבעי לגמרי, מכיוון שיש לו את השוק דובר האנגלית שהוא ענק, והוא מיד בעצם רגיל לחשוב בגדול. זה טבעי לגמרי אצל האמריקאים. Lorsqu'un Israélien crée sa start-up, il vise aussi directement le marché mondial. Mais pour d'autres raisons, son marché intérieur est très limité. Et les relations, même si je vais y revenir, sont souvent compliquées avec les pays limitrophes, qui serait pourtant son champ d'expansion naturelle. עכשיו, הישראלים גם כן, כשפותחים חברה, הם מיד מכוונים לעולם כולו, אבל מסיבות אחרות לגמרי, כי הם בעצם חייבים לפנות לעולם כולו, כי העולם המיידי הקרוב אליהם הרבה יותר עוין, ובעצם השוק הפנימי מצומצם, לכן חייבים מיד לכוון החוצה. Cette approche mondiale, la France doit s'en inspirer. הגישה העולמית הזו צריכה להיות השראה לצרפת. Et les choses sont en train de changer dans notre pays. והדברים הולכים ומשתנים אצלנו. Dans une économie ouverte, globalisée, une économie d'échange permanente entre les continents, où les parts de marché se gagnent aussi vite qu'elles se perdent, il nous fallait trouver un nouvel état d'esprit. בעצם אנחנו בכלכלה פתוחה, הדברים הולכים, נפתחים ונסגרים במהירות הבזק, החילופים הולכים ומשתנים בכיוונים ובגדלים, ולכן היינו חייבים מיד גם אנחנו לשנות את המנטליות ואת הדרך עבודה שלנו. Disons tout simplement être un peu plus sûr de nous, et c'est le cas aujourd'hui grâce à la French Tech, cette bannière, ce drapeau que les startups affichent fièrement. אם כן, אנחנו היינו זקוקים ממש לביטחון עצמי, ובאמת מגיע לנו, אנחנו מצאנו את הכלי לחזק את הביטחון העצמי הזה שלנו דרך הפרנץ' טק שבאמת נושא הדגל של החדשנות הצרפתית. La France, elle devient aussi une nation de start-up. L'excellence de ses entrepreneurs, de ses designers, de ses ingénieurs se décline désormais dans toutes les langues et dans tous les pays du monde. ואם כן, גם צרפת הופכת לסטארט-אפ ניישן, כן, גם צרפת יש לה את המהנדסים ואת הדיזיינרים ואת העובדים המצטיינים שהופכים לשם דבר בעולם כולו. Et par un joli et curieux hasard, c'est notamment dans le Sentier, à Paris, un quartier qui a une longue histoire juive, mais aussi une très longue histoire entrepreneuriale, que cette dynamique a particulièrement démarré il y a un peu plus de 15 ans. באופן ככה, במקרה די חביב ומשעשע, הדבר התחיל באזור הסנטיה אשר בפריז. לסנטיה הוא רובע בפריז שיש לו היסטוריה יהודית ארוכת ימים, מסורת יהודית, אבל יש שם גם מסורת של חברות ושל כלכלה גם עתיקה מאוד, ושם זה התחיל
ההרפתקה הזו של צרפת כסטארט-אפ ניישן החלה בסנטייה לפני 15 שנה. Cette dynamique a depuis s'aimé partout en France, les 13 métropoles French Tech le démontrent. וזה משם התפזר לכל צרפת, התפזר למעשה לכל רוחב צרפת, ב-13 ערים בצרפת יש היום French Tech. Je n'ai pas besoin de vous en convaincre, la France a de nombreux atouts, une recherche et développement de pointe, des ingénieurs et des développeurs de grand talent, des entrepreneurs passionnés qui trouvent désormais une réelle écoute et un réel accompagnement auprès des pouvoirs publics. אני לא צריך לשכנע אתכם על כך, נכון? יש לנו הרבה מאוד קלפים, גם במחקר ופיתוח, גם במפתחים ומהנדסים ברמה מאוד מאוד גבוהה, אנשים עם תשוקה ועם רצון, והיום גם עם האזנה מאוד מאוד גדולה, יש הקשבה גדולה מאוד לדברים שהם רוצים ומבקשים, ואנחנו היום בצמיחה אדירה. Le travail sans relâche et le talent d'Axel Lemaire, ministre en charge de ces questions auprès des startups, en est, je crois, une belle démonstration. והעבודה ללא לאות של אקסל למר, שהיא השרה לענייני הסטארט-אפים והיא הנציגה כאן, היא באמת הוכחה חיה לעבודה המאוד אינטנסיבית שנעשית והחיובית. Nous avons mobilisé de nouveaux moyens, humains et financiers, par exemple le cofinancement, nous en parlions il y a un instant, par le FIRAD de programme de recherche et développement commun entre les entreprises de nos deux pays, le programme d'échange de start-up d'art, le French Tech Ticket qui permet à des entrepreneurs étrangers de venir implanter leur start-up en France ou encore le renforcement des équipes de notre ambassade. אם כן, אנחנו באמת השתמשנו בהרבה מאוד אמצעים, אנחנו דיברנו על מימון משותף ויש את הפירד שמממן מחקר ופיתוח, חברות שיכולות לעשות חילופים בין חברות, יש לנו את ה-French Tech Ticket שמאפשר בעצם לחברות זרות לבוא, לעבוד ולפתח בצרפת ולחזק גם את הקשרים וגם את התקנים בתוך השגרירויות הצרפתיות בעולם בנושא הטכנולוגיות החדשות. Voilà pour les mots plus officiels, mais sincères. אלה היו המילים היותר רשמיות, אבל הן גם באות מהלב. Un responsable politique en France, il y a quelques minutes, s'est interrogé sur ma présence ici en Israël, alors qu'il y a quelques difficultés sociales dans mon pays. יש איזה מנהיג פוליטי בצרפת שלפני כמה דקות שאל את עצמו לגבי הרלוונטיות של הביקור שלי כאן בישראל כראש ממשלה, כאשר בצרפת יש קצת אי שקט חברתי ובעיות חברתיות. Ça doit être quelqu'un qui ne doit pas savoir que nous sommes dans un monde connecté et qu'on peut gouverner un pays de manière moderne. זה כנראה מישהו שלא יודע שאנחנו חיים היום בעולם מתוקשר ומחובר ושניתן לנהל את הדברים גם ברשת בזמן אמת, גם אם אתה רחוק פיזית. Ça doit être quelqu'un qui ignore notre volonté de construire avec Israël un partenariat économique qui sera gagnant-gagnant pour nos deux pays et nos économies. זה כנראה מישהו שלא מבין שיש לנו רצון אמיתי לבנות שותפות כלכלית בין צרפת לבין ישראל, שזה יהיה מצב של ווין ווין בין שתי המדינות שלנו והכלכלות שלנו. Et ça doit être quelqu'un qui ne comprend pas le monde tel qu'il est en train de changer, et notamment dans cette région. זה כנראה גם בן אדם שאיננו מבין כלל וכלל את העולם ואיך שהעולם הזה משתנה ובמיוחד באזור הזה. Et là, je crois qu'il y a notamment pour la paix, pour le développement économique de cette région, des opportunités incroyables auxquelles la France doit pleinement participer. ואני סבור שיש באמת אפשרויות אדירות של שלום דרך פיתוח כלכלי. נכון, אלה הזדמנויות בלתי רגילות, ונדמה לי, ואני סבור שצרפת צריכה להשתתף בכך. La paix, c'est bien sûr la diplomatie. השלום זה כמובן הדיפלומטיה. Mais c'est d'abord l'éducation, la science et l'économie. אבל זה קודם וראשית לכל החינוך, המדע והכלכלה. Et les nouvelles technologies de la communication et de l'information offrent un formidable moyen de développer ici un marché tout à fait incroyable. והטכנולוגיות החדשות של האינפורמציה ושל המגעים באמת מאפשרים פה לפתח שוק בלתי רגיל עם הזדמנויות בלתי רגילות של פיתוח. Entre Israël et les pays du Proche et du Moyen-Orient arabe. הקשרים בין ישראל לבין מדינות המזרח התיכון הערביות. Avec les changements dus à la baisse du prix du pétrole, nous voyons bien qu'il faut ouvrir partout de nouvelles opportunités. עם ירידת מחירי הנפט בעולם אנחנו מבינים שיש לפתוח הזדמנויות חדשות, למצוא הזדמנויות חדשות בכל מקום,
חשוב מאוד. Avec le marché américain, la langue anglaise, avec le marché chinois, il y a en effet de nouveaux marchés qui sont en train de s'ouvrir ou qui peuvent s'ouvrir. נכון, השוק האמריקאי עם האנגלית, השוק הסיני, אבל עדיין ישנם שווקים חדשים שיכולים וחייבים להיפתח. Et la France devra être un partenaire de ces nouvelles opportunités. צרפת חייבת להיות שותפה להזדמנויות הללו. C'est comme ça donc qu'on construit la paix et le monde de demain. ככה בונים שלום, כך בונים את העולם, את עולם המחר. Et c'est donc naturellement que je suis ici à Tel Aviv, en Israël, pour construire aussi ce monde de demain. ובאופן טבעי לכן אני נמצא כאן בתל אביב, כאן בישראל, על מנת לבנות את עולם המחר. Et c'est comme ça aussi qu'on construit l'avenir de la France. כך גם בונים את עתידה של צרפת. Merci de votre accueil et de votre enthousiasme. תודה על קבלת הפנים, תודה על העיקר.